Bruchim habaim lepinat haparshanut. Bepinat haparshanut anachnu mistaklim kitzat yoter leomek, a little deeper. Anachnu mishtadlim lehavin et divrei haparshanim, the commentaries. Mahim ra'u bapasuk, maha she'elot shehayu lahem bapasuk, ve'eich hem anu al ha'she'elot ta'elu. Bo'u v'nilmad yachad. Hapasuk שאנחנו נלמד היום זה פסוק כף בפרק א', ויהי לתקופות הימים, ותר חנה ותלד בן, ותקרא את שמו שמואל, כי מהשם שאלתיו. חנה ילדה את שמואל לתקופות הימים. מה הקושי במילים לתקופות הימים? הקושי, the difficulty, זה כמה זמן זה תקופות הימים? חודש, חודשיים? הרבה חודשים? אז יש תשובות שונות בפרשנים. הרד"ק, רבי דוד קמחי, שחי ב-1250 בערך לספירתם, רבי דוד קמחי אומר שלתקופות הימים זה בשנה הבאה, same time, the next year, approximately. אבל יש גם כן מדרש שרשי והרד"ק מביאים, ולפי המדרש יש לדייק במילים. תקופה זה רבע שנה, שלושה חודשים, a season. ואם כתוב תקופות, אז זה לשון רבים. וזה צריך להיות לכל הפחות שתי תקופות. אז שתי תקופות זה שישה חודשים. ואז כתוב גם כן ימים, וימים זה גם כן לשון רבים, אז זה צריך להיות לכל הפחות שתי ימים. ששמואל נולד אחרי שישה חודשים ושתי ימים בחודש השביעי, כמו משה רבינו שנולד לפני הזמן, לפני תשעה חודשים, גם כן שמואל נולד מוקדם. זה עיון ראשון, עכשיו נעבור לעוד עיון באותו פסוק. כתוב בסוף הפסוק שחנה קראה את שם בנה שמואל, והסיבה כי מהשם שאלתיו. אבל יש בעיה. אם באמת הסיבה שהשם מהשם שאלתיו, אז למה היא קראה לו שמואל? הייתה צריכה לקרוא את שמו שאול, שאלתיו שאול. למה דווקא שמואל? גם בזה יש כמה פירושים בפרשנים. יש למשל רש"י שכתב שזה לא שאלתיו אלא על שם קל, שהיא קראה אותו על שם השם, שמואל, שם של קל, הוא נקרא כי ממנו שאלתיו, כי אני שאלתי אותו, ביקשתי אותו מהשם, ולכן אני קורא אותו ואני זוכרת את השם. היא נקראת על שם, הוא נקרא על שם השם. אבל הרד"ק חושב משהו אחר. הוא אומר כי יש באותיות שמואל שאול, יש שין א' למד כמו שאול, אבל יש גם באותיותיו, יש גם האותיות מם א' למד. בשמואל יש מם אלף למד. זה כאילו אמר שאול מהשם. צריכים למצוא את שתי המילים בשם שמואל, שאול, וגם מקל, from God, the one requested from God.